עם קיץ היה יודע לדבר. כתבה ריקי זקן. עם קיץ היה יודע לדבר, ודאי הוא היה אומר, היום ארוך יותר, אין מה למהר. אם לקיץ היה פה כמו שלי, ודאי הוא היה שר לי שיר על גלים קטנים וגדולים. קיץ היה שר שיר כזה מצחיק ומרגש על אבטיח ומשמש. אם לקיץ היה פה כמו שלי יש, ודאי זה היה מרגש. כי היה לו פה מתוח, עם חיוך ארוך מרוח, לכל רוח. ובחיוכו הוא היה מנפנף, לכל אחד בעורף, די, נגמר החורף. ומזכיר כך לכולם, קיץ פה, בואו, קדימה, אל הים. הקיץ מדבר, אם תקשיבו, תשמעו אותו אומר, שהוא בא להיות חבר, בואו ליהנות, לפני שיגמר.